שלום חברים, נשאלת השאלה, למה אסור לאכול בשר בחלב? אז באמת בעולם ציווה בתורה הקדושה, לא תבשל גדי בחלב אמו. מובא בשלושה מקומות, מכאן למדו חז"ל, אסור לאכול בשר בחלב, לא לבשל ולא ליהנות מבשר בחלב. נשאלת השאלה, למה? מה הבעיה כמו שאומרים? אז באמת יש פה סיבות גשמיות, אם נראה ברבותינו, אבל הסיבה הרוחנית העיקרית רבותיי, מכיוון שכאשר אוכלים מאכל שהוא אסור כמו בשר בחלב, שימו לב, הוא למעשה מטמטם את דעתו ונפשו, ואז יזה שהוא מתבלבל, מתבלבל באמונה, מתבלבל בהשגחה של השם יתברך, מתבלבל גם בדעת שלו, בחוכמה שלו, בלימוד תורה שלו, ולכן הוא מפסיד כאן את העיקר. ולכן רבותיי, מגלה לנו התורה הקדושה שבעולם שומר את הצדיקים עם מאכלות אסורות. שימו לב, צדיק יכול להיכשל אפילו בחילול שבת בטעות, הדליק את האור, אבל מאכלות אסורות בעולם ישמור אותו, כי בעולם רוצה דעתו צלולה ונקייה, לעבודתו ינברך בעולם ישמור אותנו עם מאכלות אסורות, בשר בחלב, והשמה שלא יהיה, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.